הם יגידו... היא הביאה חומר. איזה חומר? הנה חומר, עומדת כאן מולך. בבקשה. הם יגידו, לא קראנו. אבל הם יודעים מצוין את השיטה, כי כשבעלי כוח ומיקרופון מפזרים אמירות גזעניות, הסתה והפחדה, הם לא צריכים אחר כך לקרוא לאלימות באופן ישיר. הציבור המשולהב והמוסת על ידם באופן עקבי כבר ידע לעשות את זה בעצמו. והאיום המוחשי והקשה ביותר הוא לא על איש או על אישה אחת. האיום הזה מוצב מעל ראשה של הדמוקרטיה הישראלית ועל ביטחונם של אזרחי ישראל כולם. כי כשחברי, בבקשה רק... אני אסיים את דבריי, מפריעים פה בלי הפסקה. במטרה שלא ישמעו את דבריי, הם צועקים בלי הפסקה. טוב, אני ניקיתי... ואני מבקשת מאדוני לסיים את הדברים. אני ניקיתי את כל הצעקות, מזה אני נותן לך עוד 30 שניות. כי כשחברי הרשימה מסיתים נגד כל אזרח ערבי, לא, אי אפשר. ברצינות. איזה מין התנהלות זאת בתוך ועדת הבחירות המכובדת, שככה מפריעים כל 10 שניות? ממה אתם מפחדים? מהדברים שאני אומרת כאן? מזה שעומדים ונלחמים לכם, ממה אתם מפחדים? ורד שפיר, תודה רבה. שאני רוצה לסיים את הפסקה האחרונה. תראה, אי אפשר לסיים. ורד שפיר. אני לא ראיתי, אדוני, שכשאמור... סליחה, אדוני, כבוד השופט מרצר. כשעומדים פה אנשים שחטפו איומים על החיים שלהם בגלל שהם עמדו כאן בוועדת הבחירות, ואז אותם אנשים מנסים לעמוד ולהסיש בלי הפסקה ולאיים. הדבר הזה לא מקובל על הדעת, ואני מבקשת, אדוני, לסיים את דבריי בכבוד. כי כשחברי הרשימה הזאת מסיתים נגד כל אזרח ערבי וקוראים להם אויבים, כן, גם לרופאים, לשרת בבתי ספר, למנקה ערבייה שעובדת בשביל פרוטות, הם מסכנים את החברה הישראלית כולה. הראיות ערוץ 7, 18 ביוני 2019, כשבעמודי הפייסבוק שלהם אוהדיהם מאיימים באלימות נגד ערבים, נגד אנשי שמאל, הם מסכנים את החברה הישראלית כולה. ורד שפיר, תודה רבה, תודה רבה. סליחה, לא סיימתי את דבריי. גברתי, אני גודל. זה מסכן את החברה הישראלית כולה. גברתי, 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 רק לא, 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 גברת שפיר, גברת שפיר, סיימת את דברייך, גברת שפיר, סיימת את דברייך, נא לרדת, כי את גוזלת את הזמן, את גוזלת את הזמן, גברת שפיר, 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 אני מבקש ממך, גברת שפיר, גברת שפיר, אל תקחו אותה, לא לקחת אותה בכוח, לא בכוח, אני מבקש, לא בכוח, עכשיו תקשיבי. אני מבקשת לסיים את דבריי. לא, גברת שפיר, גברת שפיר, אני רוצה, תקשיבי כשאני מדבר. מקשיבה. אז עכשיו, זה אלה שלא מקשיבים. גברת שפיר, אתם ביקשתם לחלק את הטיעון. כל הזמן שאת מדברת, כל הזמן, גברת שפיר, תקשיבי כשאני מדבר, תקשיבי. תקשיבי. עכשיו תקשיבי. ואתם מתבקשים... עכשיו, אתם ביקשתם לחלק את... אני ניקו לי אוזן, זה הם שמפריעים. גברתי, תקשיב עכשיו. זו לא הצגה פה. עכשיו, גברתי, תקשיב. אתם ביקשתם לך... גברתי לקחה כבר כמעט את כל הזמן של חבריה. אני לא מצליחה להשלים משפט אחד בלי הפרעות מדינה. גברתי, גברתי, אחרי שאנשים האלה אני לא סיימתי את... אני לא סיימתי את... לא סיימתי את... באמת. לסיים משפט. מה אתם חושבים שתפקידו? רק דקה, דקה, דקה. עכשיו, עכשיו, גברתי, זה גם בפעם הקודמת היה. עכשיו, גברתי, תקשיב טוב. ביקשתם לחלק את הטיעון. אני הסכמתי לזה. עד כמעט אחרי כל ההפרעות שניקיתי אותם, לקחת את כל הזמן של החברים שלך. זו העובדה. עכשיו, יש לך, אם את רוצה, יש לך, עם הזמן של החברים שלך, עוד דקה, אבל אף אחד מהם לא ידבר יותר. חברים שלי, אני מבקשת שהם כן ידברו. לא, אז בבקשה, אסתר, אז בבקשה לרדת מהדוכן. הקשבתי לך, ואני אשמח שתקשיב גם עד סוף המשפט שלי. גברתי, תרד מהדוכן. גברתי, תרד מהדוכן. על כל משפט, זאת השיטה שלהם. גברתי, תרד. גברתי, תרד. גברתי, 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 תרד מהדוכן. תודה רבה. אני מבקשת להגיד, אני מבקשת להגיד לסיום. תסגרו את המיקרופון, בבקשה. תסגרו את המיקרופון. גברתי, תסגרו את המיקרופון. טוב. גברתי, גברתי, תרד. גברתי, גברתי.
גבירתי, טוב, תודה. כבוד השופט, כבוד השופט, אני זוכר ב-2013 שהגישה את רשימת המועמדות שלה, אז היא באה עם פואד, זכרונו לברכה. ופואד, ופואד...